יופי, מצלם. לא לקחת, זה לא שלך. מזל טוב. למה שומעים גם? כן. מירבי חמודה שלי, יש לנו הזדמנות הערב לאחל לך מזל טוב. עד 120. תתי ותתאים הפתיעו אותי ובאו לאכול סופגניות. ונטע ונדב גם מאחלים לך מזל טוב. ויום הולדת שמח. מכולנו. אחותנו היקרה, שיהיה לך המון מזל טוב. היינו יותר שמחים אם היית פה, אבל לצערנו את לא. מאוד מאוד אוהבים אותך ומתגעגעים אלייך וסופרים לאחור את הימים עד שאת חוזרת. וזהו, נשיקות. וגם מנטע, מנדב הפושע. מזל טוב. אנחנו כבר סופרים את הימים שתבואי. מה? זה מה שאני אמרתי. אז מה, זו האמת. זהו, נשיקות, ורגע אני אחליף את תתי שגם תגיד לך מזל טוב. שנייה. וכמה ברכות במרוקאית? קחי, תני, זה ברכה. אבל במרוקאית. בטח במרוקאית. באנגליזי? שמה שלי, מזל טוב עד 120. עוד מעט נשלח לך את בת דודה שלה, שהולכת לכבוש את אמריקה ואת אטלנטה. אולי ככה נצליח להחזיר את מירב הביתה. אולי ככה תחזירי איתה הביתה. נשיקות ממי, עד 120, יפה שלי. ועכשיו נעשה, רגע, תקריב לילדים, שלום, שלום, כפיים, כפיים, נעשה שלום. לא עוזר. ביי ביי. יאללה, נטע אחרי מקלחת, היא לא משתפת פעולה, רק נצלם פה את הנדנדה. רגע, רגע. עשו? שלום, ביי ביי. ביי ביי, תעשי שלום. ביי ביי נדב. ביי ביי. ביי ביי חמוד. אתה יודע לעשות. נדבי, ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי. טוב, לא הנה, בא היא לה. עושה, היא עושה. ביי ביי נטע. כפה, כן. יאללה, שלום. ביי ביי. ביי.